הבטחתי לכם סיפור מעניין על מעגל שנסגר, ואת זה קיבלתי מאמא שלי במייל, והסיפור באמת מדהים בנסיבתיות שלו נקרא לזה. אז בואו ותשמעו ותשפטו בעצמכם. יש בתל אביב חבורה של נהגי מוניות, שבכל חודש הם יושבים בבית של מישהו אחר, שותים ומספרים את החוויות שלהם של השבוע שעבר. אחרי כמה סיפורים של נהגים, קם אחד מהם ואמר, עכשיו אני מבקש לספר לכם מקרה מעניין שאירע לי השבוע. וככה הוא סיפר, השבוע נסעתי כהרגלי ברחובות תל אביב, תר אחרי נוסעים. כשלפתע לקוח מסמן לי לעצור. הלקוח נראה מאוד מצחיק, קשיש עם חולצה כזאת של מיאמי מחופתרת, שעון זהב וצמידים מזהב על ידו. הוא עלה למונית והוא אמר לי, סע לשנקין. אני מתחיל לנסוע, מתפתחת שיחה. האיש מספר לי על עצמו, על ההצלחות שלו, על המפעלים, על ההשקעות שיש לו. אחרי כמה דקות של נסיעה הוא שואל אותי אם אפשר לעשן במונית. אמרתי לו, בכבוד תעשן. ואז הוא הוציא סיגר, ואני קצת מבין בסיגרים. והסיגר הזה שווה מינימום $500. ואני ככה מוציא לי נקסט לייט, והוא צועק לי, לא, אני אדליק לך. ואז הוא מוציא איזה מצית של $1,000, ואיך שהוא בא להדליק לי את הסיגריה, השרוול של החולצה שלו התרומם, ויכולתי להבחין במספר הטבוע על ידו, כזה שהוטבע על זרועותיהם של יהודים שמובלים למחנות ההשמדה. אותו מבט חטוף, צילמתי את המספר, וזה גרם לי להתרגשות עצומה. באופן אוטומטי, הרגל נחה על דוושת הבלם, ומיד עצרתי בצד הכביש. הפניתי את מבטי לאחור, ואני אומר לו בהתרגשות, אתה ניצול שואה? הוא מסתכל עליי בתדהמה על זה שעצרתי, הוא כועס ורוגז ולא מבין את פשר שאלתי. מופתע משאלתי הוא משיב, מה, אף פעם לא נפגשת עם ניצול שואה? תמשיך לנסוע בבקשה, אתה מעכב אותי. המספר שקראתי על זרועו הוא זה שריגש אותי, וביקשתי שיספר לי על קורותיו בתקופת השואה. הוא לא היה רגיל לכך שנהג מונית או איזשהו אדם בכלל התעניין בקורותיו באופן כל כך פתאומי. הוא לא הבין למה עצרתי, ולאחר היסוס קל הוא הסכים לספר קצת יותר. הוא סיפר שכל בני משפחתו נספו בשואה, והוסיף, אחרי השואה חיפשתי וחקרתי לברר אם מישהו מבני משפחתי ניצל. והגיעה אליי שמועה שאחי נמצא בארץ ישראל. הגעתי לכאן, ואף אחד לא ידע להגיד לי דברים ברורים. אבל מישהו שפגשתי סיפר שהכיר את אחיו ושהוא נפטר בארץ. וכך נשארתי לבד בעולם. הנהג שסיפר את סיפורו במפגש החברתי של הנהגים, עצר את סיפורו, לקח נשימה ארוכה, וחבריו, נהגי המוניות שהאזינו בקשב רב לסיפור, דחקו בו להמשיך. אבל בתגובה, הוא אמר להם, לפני שאני אמשיך לספר לכם מה קרה עם הנוסע, אני מבקש שתאזינו קודם כל לסיפור האישי שלי. והוא ממשיך. תראו, אתם מכירים אותי כבן אדם דתי, אבל אני לא הייתי כל החיים שלי דתי. אני חזרתי בתשובה. אני נולדתי בקיבוץ חילוני, הייתי חילוני גמור, ולא היה לי שום קשר לדת. הייתי נער בגיל שלפני הגיוס. יום אחד אני יושב בחדר האוכל בקיבוץ, בלי תיאבון ובלי חשק לאכול, הייתה לי תחושת בחילה. אמרתי לעצמי, מוטב שאמשיך את עבודתי, אסיים מוקדם ואלך לישון מוקדם. והוא ממשיך ומספר. במקום עבודתי הייתה גיגית ענקית כזאת, שלשם היינו זורקים תפוחי אדמה. בתחתית הגיגית יש להבים גדולים כמו בבלנדר, וככה הם קוצצים את תפוחי האדמה. באותו יום שהיה גשום, חזרתי לעבודתי ליד מכונת קיצוץ תפוחי האדמה. נעליי היו רטובות. עליתי לגיגית לשפוך את התפוחים, ומעדתי פנימה לתוך הגיגית. וזאת בשעה שהמכונה פועלת. נחבלתי, צעקתי בכאב, אבל הרגשתי עוד יותר נורא, כשקלטתי שלאט לאט אני יורד עם התפוחים לתחתית הגיגית, ישר על תוך הסכינים. היה ברור לי שאני עלול תוך זמן קצר להיפגע מהלהבים. צעקתי בכל כוחי לעזרה, אבל אף אחד לא שמע אותי, כי כולם היו בחדר האוכל.
ניסיתי לטפס על הדופן הפנימית החלקה והגבוהה על מנת להיחלץ משם, אבל לא הצלחתי. ואז התחלתי לצעוק לבורא עולם, לזעוק, להתפלל. דומני שזאת הייתה הפעם הראשונה בחיי שפניתי אליו, שצעקתי, שהתפללתי אליו. קראתי לו בקול, תעזור לי, תציל אותי, אני לא רוצה למות. ואז בעודי צועק וצורח, מבועל ומלא חרדה, אני רואה פתאום יד מושטת אליי, לופתת את ידי בחוזקה ושולפת אותי מתוך הגיגית. הדבר הראשון שראיתי על היד היה מספר שהיה טבוע עליה. זאת הייתה ידו של זלמן מהקיבוץ. זלמן היה ניצול שואה, ובגלל השואה הוא היה בהלם וטראומות, והוא לא דיבר ולא תקשר עם אף אחד. אמרתי לו בהתרגשות, תודה רבה, תודה, ממש הצלת אותי. והוא לא התייחס לעניין יותר מדי, הוא פשוט המשיך ללכת. מאז אותו אירוע, הוסיף נהג המונית לספר, המספר שראיתי על זרוע של זלמן רדף אותי כל החיים שלי. זכרתי אותו ויכולתי לדקלם אותו בכל רגע נתון. המספר הזה הוסיף לרדוף אותי גם בחיים. התגייסתי לצבא. 3 הספרות של המספר האישי שלי היו כמו 3 הספרות הראשונות של זלמן. השתחררתי מהצבא. קניתי דירה בבניין מגורים בתל אביב. 2 הספרות האמצעיות של הבניין היו 2 הספרות האמצעיות של זלמן. הזמנתי טלפון. 3 הספרות האחרונות של מספר הטלפון שלי היו כמו 3 הספרות האחרונות על ידו של זלמן. ועכשיו בחזרה לתימוני שעלה למונית שלי. כשהוא הרים את ידו להצית את הסיגריה שלי, זה היה כמעט בדיוק אותו מספר של זלמן שאותו ידעתי בעל פה כל חיי. רק הספרה האחרונה שונה. ובאותו הרגע כשראיתי את המספר של הבחור שהיה איתי במונית, הבזיקה במוחי מחשבה. לאחר שעצרתי ונעלתי את הדלתות, ולאחר שיחה קצרצרה עם הנוסע שעליה כבר סיפרתי, למרות שהנוסע ביקש להמשיך בנסיעה הרגילה, עשיתי סיבוב פרסה והתחלתי לדהור לכיוון ההפוך. הנוסע נבהל והתחיל לצעוק עליי, לאן אתה נוסע? ואני לא מגיב. אני רק לוחץ על הדוושה, מאיץ במהירות. הוא חשב כנראה שאני חוטף אותו והתחיל להשתולל בצעקות, ואני שותק ולא מגיב. הייתי בטוח שאני עושה את המעשה הנכון. נהגתי במהירות רבה, אבל באחריות. המחשבה שהבזיקה במוחי רק שניות אחדות קודם לכן לא הרפתה ממני, ולא רציתי לשתף את הנוסע במה שעבר עליי. פניי היו מועדות לקיבוץ שבו גדלתי. החלטתי לנסוע לזלמן. בעצם לא ידעתי אם הוא עדיין קיים, אולי אפילו נפטר. אחרי הכל כבר עברו שנים רבות מאז שעזבתי את הקיבוץ. למרות שחששותיי שנסיעתי תהיה לשווא, הייתה לי תחושה ואולי רק תקווה שאמצא את זלמן חי וקיים. סוף סוף הגעתי לקיבוץ המוכר וחביב, והזיכרונות הציפו אותי, אבל דחקתי אותם הצידה, והגעתי הישר לדירתו של זלמן, כאילו רק אתמול עזבתי את הקיבוץ. ירדתי מהמונית כשהנוסע עדיין בתוכה. דפקתי בהתרגשות ובחוזקה על הדלת. מסופק. האם זלמן עדיין חי? כעבור 1 או 2 שנדמו לי כמו נצח, הדלת נפתחה. ולא יאומן, זלמן עמד חי וקיים בפתח הדלת. הוא עמד שם עם המבע האטום משהו, כמו אז. ואני מתנפל עליו בחיבוק מי שלא ראה בן אדם קרוב שנים רבות כל כך. זלמן, שלא היה מדבר, נשאר אדיש ונראה שאפילו לא זכר אותי. וכך בעודי אוחז בזלמן בפתח הדירה, ירד הנוסע התימוני מהמונית, התקרב אל שנינו ומבלי שהבחנתי, ראה את המחזה, והוא התנפל על זלמן בחיבוק. ואני הייתי מאושר מרוב שמחה. הניחוש הפירוע שלי נמצא נכון. זלמן והנוסע שלי היו אחים. ועל אף כל השנים שעברו, ועל אף שבגרו והזדקנו, ניכר הדמיון בין השניים. השניים קלטו בחושיהם הבריאים שהם אחים, ובפעם הראשונה בחיי ראיתי את זלמן מדבר. הרגשתי שזלמן נשלח מן השמיים להציל אותי מלהביא מכונת החיתוך, על מנת שאוסיף לחיות ולהביא אליו את אחיו האבוד.
הרגשתי שהתפקיד שמילאתי בדרמה הזאת לא היה מקרי, והיה ברור לי שמלמעלה הועידו אותי לתפקיד הזה. ולא נשאר לי אלא להיות אסיר תודה על כך שההשגחה זימנה לי תפקיד כל כך נהדר ונפלא בדרמה הזאת. כך הוא סיפר לחבריו, התיישב במקומו, וזוכה לחיבוקים על האירוע המדהים. נפלאות הם דרכי האל.